אז אני מודה לכם מאוד על העוקבים. עכשיו אני ב-99, ואני רוצה שנהיה על 100 ערותי ב-1000. וכל משהו אפשרי תגידו לי, ואז אחר כך אני אעשה סרטון, ואז אני אעשה תנו לי רעיונות, אני לא יודעת. אוקיי? תודה לכם. תודה לכל מה שחלום עליי. אני באמת אוהבת אתכם. אני פשוט צריכה להיות ב100. ותודה לכם שעשו העוקבים שלי. ואמרתי, אני אעקוב אחריכם בחזרה, אני עוקבת אחרי כל העוקבים שלי. ביי.